האור שלך. כתבה ריקי זקן. יש לך אור בעיניים, אור של שמחה. יש אור בעיניך, זהו האור רק שלך. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו אילה סביב ירח. זיו פניך נפלאות, האור הזה לך הוא אות, שפניך מאירות. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו אילה סביב ירח. האור הזה שלך.